זה העורק המרכזי של הגוף. אתם צריכים להבין שכאילו זה הצינור המרכזי שממנו מוציא את כל העורקים לכל הגוף, אוקיי? גם לראש, לצוואר, לגפות העליונות, לגפות התחתונות, כל האיברים הפנימיים, טטטטטטט. אז ראינו את האנטומיה של התורסיק האורטה, את השלוש חלקים שלה, זאת אומרת, האסנדינג האורטה, האסנדינג תורסיק האורטה, הקשת האורטיק והתורסיק האורטה היורדת. וראינו את כל האבדומינל האורטה, ראינו את הענפים שלהם, ראינו מאיפה זה מתחיל, מה הכיוון, מה המסלול שלהם ואיפה זה מסתיים. וראינו במי היא סליידינג סורפס, במי היא נוגעת. אוקיי? זה שהרבה דברים שאנחנו לא מכירים, אבל יש גם הרבה דברים שכבר שמענו עליו. כן, נגיד. אוקיי, אז תורסיק האורטה אנחנו ראינו, אני אשים לכם את זה בגדול, זה פה, on va mettre ça ici, on n'a pas besoin. אוקיי, בגדול, אז התורסיק האורטה מתחילה מהלפט ונטריקול, מהחדר השמאלי, אוקיי? ומתחילה באורטיק בולב, אוקיי? שזה ממש השסתום של הלב. אוקיי? האסנדינג האורטה היא די אובליק אנטריור סופריור לצד ימין, אוקיי? האורטיק ארץ' מתחיל בגובה T4, ואת זה אנחנו כבר יודעים מה זה, זה הלואיס אנגל, עם הפיצול של הטרחיה, עם המנובריוסטרנום ג'וינט, וכולי וכולי וכולי. זה הולך פוסטריור, זה די הוריזונטל, הולך פוסטריור ולצד שמאל, ויש לנו את התורסיק האורטה הדסנדינג, שהיא פוסטריור, הולכת בחלק הפוסטריורי של המדיאסטיניום, בצד שמאל של קו האמצע של עמוד השדרה, והיא הולכת ממש קצת בסוף מדיאלי, כדי לחדור את השרפת בגובה של האורטיקייטוס, אוקיי? וזה בגובה T12, את זה אנחנו יודעים, אוקיי? בגדול היא פוגשת כמעט את כל הסטרוקטורות שאנחנו מוצאים במדיאסטיניום. אז שזה כל מיני איברים, ורידים, עורקים, עצבים, טטטטטטט. אוקיי, אז לא נעשה עוד פעם את כל הרשימה, אבל זה פה, ואת כל הענפים שלהם. וראינו שכאילו, אז האסנדינג האורטה נותנת ענפים להספקת דם של הלב בעצמו, האורטיק ארץ' נותנת ענפים לגפה עליונה, ימין ושמאל, וכל מה שקשור לצוואר, גרון, גולגולת וכל כאילו כל toute la tête, את כל הראש, אוקיי? והדסנדינג האורטה נותנת ענפים לכל מה שקשור לתורקס, אוקיי? אז שזה בשט הברוnkhi, הפריקרדיום, המדיאסטיניום, הפרניק, טטטטטטט. עכשיו ראינו גם את האבדומינל האורטה. האבדומינל האורטה, היא מתחילה אז איפה שהתורסיק האורטה מצטיימת, זאת אומרת האורטיקייטוס של השרפת, בגובה T12, והיא מצטיימת כאילו יותר למטה בפיצול, ממש בפיצול, בין הקומון איליאק ימין ושמאל ארטרי, והמדיאן סקרל ארטרי. היא די ורטיקלית, והיא קצת שמאלה מקו האמצע, אוקיי? וזה חשוב. ועשינו, אז עשינו את כל מה שהיא קשורה, כל מה שהיא פוגשת, כמו אם בסליידינג סורפס. ומה שחשוב לי זה ממש פיצולים, אוקיי? שיש לנו 3 פיצולים קדמיים והשאר בצד. השלוש פיצולים קדמיים זה ממש האיברים הפנימיים, האיברים הפנימיים של מערכת העיכול. אז יש לנו את הסליאק טרנק, שזה קומן הפטיק, לפט גסטריק וספלניק ארטרי,
יש לנו את הסופר מזנטריק ארטרי ואת האינפר מזנטריק ארטרי. ובצדדים יש לנו גם אספקת דם של השרעפת, את אספקת דם של האדרנל גלנד, של הכליות, של הגונדל, זה או אוברי או טסטיקולר תלוי, ושל הלומבר. אז אנחנו רואים באמת שהאבדומינל האורטה, כמו השם שלה, זה ממש כל העצבוב של האבדומן וכל הפרק הגוף אמצעי. ואחרי זה היא נותנת פיצול, היא מתפצלת לקומון איליאק ימין ושמאל ומידל סקרל. כי אנחנו פה רואים את הגבהים, גם הגבהים מעניינים אותי. זאת אומרת, יש לי את הפיצול של הסיליאק טרנק בגובה T12, יש לי את הפיצול של הסופר מזנטריק ארטרי בגובה L1, ויש לי את הפיצול של האינפר מזנטריק ארטרי בגובה L3. וואלה, זה כל הדברים האלה. עכשיו עשינו אספקת דם, מה שמעניין אותנו עכשיו זה הניקוז דם. הניקוז דם, אנחנו מתחילים מלמטה למעלה. מה זה אומר? ניקוז דם זה כל הדם המשומש, בדרך כלל זה הפסולת של הגוף שמגיעה דרך של הפסולת של השרירים, של המפרקים וכל זה, וחוזר לקו האמצע, לכיוון הלב, ואז עוד פעם הולך לאיברים שהוא מוציא את זה. זאת אומרת, בדרך כלל שזה כליות, הרוב זה כליות. אוקיי? מה שמעניין אותנו בניקוז דם, זה שהמערכת האדמי, הוורידי, יעשה גם את העבודה שלו. בשביל זה אנחנו צריכים לדעת אנטומיה. סטיל היה תמיד אומר, אנטומי, סטיל אנטומי. וזה מאוד חשוב. אז אינפר ונה קאבה, בגלל אנחנו לא מתחילים מלמעלה, מהלב, אלא מתחילים מדיסטל, היא מתחילה בפגישה, pas בפגישה, כמו on dit? בחיבור? מפגש. במפגש בין ה-common iliac vein ימין ושמאל. ממש, יש לנו את המפגש של שני ה-common iliac, של שני הניקוז דם של הגפה התחתונה, ואז מתחיל את ה-inferior vena cava. אוקיי? אז common iliac ימין ושמאל, ומתחיל inferior vena cava. inferior vena cava היא הולכת, היא די ורטיקלי, הולכת supérieur, והיא קצת ימינה מקו האמצע. למה? כי בצד שמאל יש לי את העורקים, האורטה, ובצד ימין יש לי את האינפר ונה קאבה, הדם הוורידי. אז זה הולך סופריור, וזה הולך, קצת ימינה מהלומבר קולון, אוקיי? והיא עוברת דרך השרעפת בקווליאטוס, בגובה T8. האם אתם זוכרים איזה חלק של השרעפת האינפר ונה קאבה חודר? שרה, את מתכוונת איזה חור זה החור שלו בשרעפת? לא, איזה חלק אנטומי? את הגיד? את הגיד, נכון. אני לא יודעת מי רגע, מדבר, אבל כן. אבל רגע, אני אזכר, יש לו שם, אבל אני לא זוכרת איך קוראים. סבבה, לא משנה. בסדר, הגיד, את צודקת. זה מה שאני רוצה לשמוע, זה הגיד. מה שמעניין אותי, זה שהבנת על מה אני מתכוונת. שאין לך את המילה, אין לך את השם, זה בסדר גמור. אנחנו לא במבחן. אני רק רוצה לדעת איפה אתם נמצאים, ומה נשאר לכם מהזה. אז נכון מאוד, זה חודר את הסנטרל טונדון, את החלק הגידי של השרעפת. אוקיי? ובתורקס יש לה, האינפר ונה קאבה, יש לה putain merde. un trajet très court. מסלול קצר? מסלול מאוד קצר, כי מאוד מהר היא נכנסת בתוך הפריקרדיום, בעלייה, כן. בעלייה הימנית.
אז, attends. אז פה אנחנו רואים את ה-common iliac ימין ושמאל, יש לנו את ה-inferior vena cava על כל האורך, ואנחנו רואים שבצד שמאל של ה-inferior vena cava, יש לנו את האורטה. attends, שנייה. אני מסכימה, רעות, ספיר, כל הכבוד. אז העלייה אנחנו רואים שהאורטה בצד שמאל של ה-inferior vena cava, אנחנו פה רואים את השרעפת ואת המסלול שלה מאוד קצר שנכנס בתוך הלב. אוקיי, אז כמו שראינו פעם האחרונה, אז אנחנו נעשה את הסליידינג סורפס. אוקיי? לא, שלא שמתי לכם את זה. הסליידינג סורפס, זה מי היא פוגשת. אז בחלק האנטריורי שלה. בחלק האנטריורי שלה, היא פוגשת, ברור, את הרייט, אוקיי, אז צריך להבין, בואי נראה אם אין לי ציור אחר. זה là. Non. Bon, היא פוגשת את ה-right common iliac artery. אוקיי? ה-right common iliac artery היא עוברת כגשר כדי להגיע, כאילו היא מתפצלת מהאבדומינל האורטה בכמעט אותו גובה, אבל ה-right common iliac artery צריכה ללכת ל-right גפה תחתונה. אז היא crossover, comment on dit crossover? משתלבת? חוצה, si tu veux. crossover, ouais, חוצה זה עובד לי, זה מדבר אליי. אז חוצה את ה-inferior vena cava, אז היא במגע ישירה. אנחנו ממש בחלק האנטריורי. אוקיי? root of mesentery, אנחנו כבר דיברנו מה זה מזנטר, אתם זוכרים מה זה מזו? ספיר, אני בטוחה שאת יודעת. האמת שזה לא. בוא, טוב, חבל. מישהו יודע מה זה מזו? זוכר מה זה אומר מזו? אמצע? אני לא יודעת, לא שמעתי עד הסוף. אמצע? לא. מזו, ראינו את זה באמצעי חיבור של הפריטונאום comment ça s'appelle? Visceral ostéopathie. אמרנו שמזו זה דאבל לייר סיסטם, זה פריטונאום, שזה מהדופן הפוסטריורי של הבטן, של האבדומן ועד האיבר. אז בגלל שהאינפריור ונה קאבה היא די דבוקה ללומבר, לעמוד השדרה, הרוט אוף מזנטרי, ההתחלה, ממש ההתחלה של המזנטר, היא מתחילה ממש בסוף בחלק הפוסטריורי של הבטן ומגיעה עד האיבר. אז את מה בעצם המזנטרי עוטף? המזנטרי לא עוטפת שום דבר, היא בסליידינג סורפס עם האינפריור ונה קאבה. זה אמצעי חיבור, אוקיי? מזו זה אמצעי חיבור, מזו זה פריטונאום, דאבל לייר סיסטם, שמתחילה מהדופן הפוסטריורי של הבטן ועד האיבר בעצמו. בתוך זה עובר עורקים, ורידים, לימפה, עצבים. וואי. שרה, זה קשור לגרייטר סאק? או ש... הגרייטר סאק זה הגבול של הפריטונאום בגדול, אוקיי? של הקוויטי בעצמה. פריטונאום זה הרקמת חיבור. מזנטר זה חלק מהפריטונאום. אוקיי, תודה. d'accord. Right gonadal vein, אוקיי? אז ה-right gonadal vein היא גם במגע ישירה עם ה-inferior vena cava. ראינו כבר מה זה גונדל, גונדל זה אוברי אצל נשים וטסטיקולר אצל גברים. אוקיי? החלק ההוריזונטל של הדיודנום, זאת אומרת D3, את הראש של הלבלב,
הייתה אומנטל בורסה, אומנטל בורסה זה ליסרסק. לא יודעת מי אמר לי גרטרסק, אבל ליסרסק זה הגבול, זה החלק האחורי הקטן של הפריטונאום, והיא במגע ישירה עם האינפרוונה קאבה. אוקיי? והיא במגע ישירה עם הכבד, עם הכבד, ובתוך הכבד יש לנו תעלה לאינפרוונה קאבה. הכבד הוא כמו סוג של תלוי על האינפרוונה קאבה. את זה נראה שנה הבאה. ובחלק הפוסטריורי, אוקיי, אז ראינו את החלק האנטריורי, עכשיו אנחנו נראה מה יש מאחורי האינפרוונה קאבה. יש לנו את L4 עד L1, אוקיי, הגיוני, אמרנו שזה דבוק לעמוד השדרה הלומברית, יש לנו את הפסואס מייג'ור, הימני, למה לא השמאלי? כי בצד שמאל יש לי את האבדומינל האורטה, אז הוא רק נוגע בפסואס מייג'ור הימני, אוקיי? את הסימפתטיק טרנק, זה העצבוב האוטונומי, אוקיי? אמרנו שזה לא רצוני. החלק המדיאלי של ה-right adrenal gland, אוקיי? וכל העורקים שיוצאים בצד הימני של האבדומינל האורטה. זאת אומרת, right renal artery, right middle suprarenal artery, interphrenic artery, lumbar arteries, בצד ימין. אוקיי? למה? כי הם שניהם אחד על יד השני, כל מה שיוצא בצד ימין של האבדומינל האורטה, פוגשת בסליידינג סורפס עם האינפרוונה קאבה. ואנחנו נראה שכל מה שיוצא בצד שמאל של האינפרוונה קאבה, נוגע ישר באבדומינל האורטה. אפשר שאלה? רק מחכה על השאלות שלכם. יאללה. אפשר ציור קודם? ציור קודם. אז פה איפה שהווריד יוצא ימינה, בעצם שם מחובר הכבד? בציור? אז פה זה שלושתם, זה היפטיק ויין. קוראים את זה היפטיק ויין. אוקיי? שלושתם, את זה פה, אוקיי? אז פה יש לנו את הכבד, אנחנו נראה את זה בעוד כמה דקות על ציור יותר טוב, שזה פה. אוקיי? אז אני לא רוצה להיכנס יותר מדי בדברים האלו, אבל יש לנו תעלה. עם האצבע זה לא יעבור. אז זה כמה ורידים בעצם שנכנסים לכבד? שיוצאים מהכבד, פה זה... שיוצאים, סליחה, יוצאים, לא נכון, יוצאים. אוקיי? שיוצאים מהכבד, בטח, יש לנו 3 ורידים שיוצאים מהכבד, אבל attends, שנייה, אתה שם la charrue avant les bœufs. לא יודעת להגיד את זה בעברית. שנייה. העגלה לפני הסוסים. אומרים בזה בעברית, זה vrai? כן. באמת. אז, בתוך האבדומן, אוקיי? אנחנו עכשיו עשינו אנטריור פוסטריור, אוקיי? עכשיו נראה ממש באבדומן, מה יש לנו בצד ימין ובצד שמאל שלה, אוקיי? אז בתוך האבדומן בצד ימין, יש לי את ה-ascending colon, אוקיי? המעי העולה, את המדיאל בורדר של הכליה הימני, ויש לנו את השופרן, הימני גם. מרגיש כאילו צד שמאל מחובר לאוויר, כאילו שום דבר לא מחובר לצד שמאל. אז בצד שמאל, יש להם קונקטיב טישו בין לבין. בצד שמאל, יש לי את האבדומינל האורטה. Attends, 2 secondes, je vais te le sortir, je vais te montrer. שנייה. שאתה תראה, אולי פה אנחנו נראה. Attends, 2 secondes. magnifique. אתה רואה? אוקיי? אז זה פה ימין וזה פה שמאל. אוקיי? אם אתה רואה, אז יש לנו קו האמצע, אז אתה לא רואה, אבל זה פה ממש קו האמצע של הגוף. אנחנו רואים שבצד ימין של הקו האמצע יש לנו את האינפרוונה קאבה, ובצד שמאל יש לי את האבדומינל האורטה. בין לבין, יש לנו סוג של קונקטיב טישו בין לבין. אוקיי? יש פציה, זה לא סתם, זה גם צינורות גדולות, אבות.
אוקיי? ואנחנו רואים שהכליות הן תלויות, הן תלויות על הצינורות דרך עוד צינור. Tu vois ou pas? אתה רואה או לא? כן, כמובן, רואים. אוקיי, אז פה נגיד עכשיו אנחנו בצד ימין של האינפר ונה קאבה, אוקיי? אז אמרנו שיש לנו את החלק מדיאל בורדר של הכליה, מדיאל בורדר של הכליה הימני, עם הכותרת הכליה שפה לא רואים אותה, אבל זה לא אותה צבע, אבל זה... וואלה. אוקיי, יש לנו את השופרן פה, אוקיי, ואת הפסואס מייג'ור. pas si tu vois, פסואס מייג'ור. רואים טוב. אוקיי? אז מה יהיה לי בצד שמאל של האינפר ונה קאבה? יהיה לי הרוב את האבדומינל האורטה. אוקיי? חוץ מבחלק שהוא תלוי על הכבד, אז יהיה לי את הקודת לוב של הכבד, כי הוא נכנס בתוך הכבד, הוא לא נכנס בתוך הכבד, הכבד תלוי באינפר ונה קאבה. אוקיי, ויש לנו את הרייט פילר. למה הרייט פילר? הרייט פילר זה חלק מהאורטיקטוס, אוקיי? ואמרנו שהם ממש אחד על יד השני. זה פה T12 וזה עולה עד T8. נכון. אוקיי? תודה. בכיף. ובתורקס, אנחנו עכשיו בתורקס, חלק הפוסטריורי יש לי את הדשת. אנטריור יש לי כל מיני עצבים, אוקיי? אז קרניק נרב, פריקרדיק קופרניק נרב, כל זה. יש לנו את החלק של הפלורה, הפלורה זה המעטפת של הריאה, אוקיי? אז פה בצד ימין, כי בצד שמאל יש לי את האורטיק תורסיק האורטה, וגם את הריאה הימני. אוקיי? בצד שמאל יש לי את החלק, ברף, לא משנה, את החלק בין הפריקרדיום והדיאפרגמה, אוקיי? אבל זה פחות זה. ואז היא נכנסת, אחר כך. עכשיו אמרנו, comment on dit des tributaires, מירי? זה ענפים ענפים דון. עכשיו הם באים ועושים שזה אינפר ונה קאבה. comment on dit? שכחתי, במילה שאמרנו. הם מצטרפים אחד לשני ומתחברים אחד לשני עד שהם כולם נשפכים אל האינפריור ונה קאבה. אוקיי. אז בגדול, ההבדל בין האורטה נותנת את הענפים, אוקיי? היא מביאה את הדם לאזורים. באינפר ונה קאבה זה הפוך. הדם של הניקוז דם מגיע מלמטה למעלה, אז כאילו נכנסים בתוך האינפר ונה קאבה, ולא יוצאים ממנה. אז זה ענפים, אבל זה לא באמת ענפים. זה לא המילה הנכונה באנגלית ובטרוק, אבל אז מלמטה למעלה. אוקיי, יש לנו את הלומבר ויין, כמו שראינו באבדומינל האורטה. יש לנו את הרייט גונדל ויין, אז גונדל עוד פעם זה אוברי או טסטיקולר. יש לנו את הרייט ולפט רנל ויין, אז ראינו פה שהיא ממש כאילו טק, אז פה זה כבר לא רואים את זה פה טוב, אבל בכל זאת, זה המשחק, זה לא באמת אנטומי, אז משנה. ויש לנו את ה-right middle suprarrenal vein, שזה יתר הכליה, שזה האמצעית של היתר הכליה. שרה, אני יכולה לשאול שאלה? הגונדל, כאילו מה ששייך לשחלות ולאשכים זה יחסית גבוה, לא? כאילו, זה מוזר. נכון מאוד, זה בגובה אל אחד, כן? שם, פשוט יש דברים שהם, כאילו זה מרחק ארוך משם לשם, לא? זה מרחק מאוד מאוד ארוך. מי מדבר? Parce que ça, c'est très intelligent. תמר. תמר.
שאלה מאוד טובה. בא לי כאילו עכשיו לפרק לכם את זה, אבל זה מאוד קשה לי, כי אין לכם מספיק אין לכם מספיק חומר. בסיס. בסדר, אז שמחתי אבל כן, לשנה. בטח. למה אני אומרת לכם את זה, ואני עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? כי אתם תראו, אנחנו נראה כל מיני טכניקות במשך השנים, אבל הרבה פעמים, ואני עושה סורגים, כי זה חשוב. כי זה חשוב לי שתבינו למה אני נכנסת בכם, כאילו נכנסת עכשיו בכל הפרטים. יגיעו אליכם, גברים, נשים, לא משנה, באוסטאופתיה אפשר ממש לעזור בבעיות פוריות גם אצל נשים וגם אצל גברים, אוקיי? הרבה מאוד מקרים, ואתם, אין לכם עוד מושג, אבל הרבה מאוד מקרים, גם נשים וגם גברים, פשוט אנשים, נשים מגיעות לטיפול, גברים זה יותר קשה. במקרה הזה, בחלק של הפוריות, כן? אתם תראו בקליניקה שלכם, שהרבה אנשים מגיעים, הכל תקין, מבחינת רפואי, אין בעיות הורמונלי, אין חסימות, אין הכל תקין, כל הבדיקות נוראות, הכל בסדר, אבל מה לא מצליח, לא קולט, לא נקלט, לא עובד, אוקיי? והרבה פעמים, אז זה תלוי בהיסטוריה של המטופלים וכל זה, אבל הרבה פעמים זה בא the rule of artery. The rule of artery supreme, זאת אומרת שהאספקת דם, שזה לשחלה או לאשכים, לרחם או לפלופיאן טיובס, או לא משנה, לא מגיע מספיק טוב כדי שהאיבר תעבוד ב-100%. אתם יכולים לעשות ניסים ונפלאות בקשר לפריון. אפשר להגיד כזה דבר? לא בטוחה, אבל לפריון. בעיות פוריות גם אצל נשים וגם אצל גברים, ואך ורק על בסיס של בסקולריזציה וניקוז דם. אז תמר, הדבר שאת אומרת לי שהרייט גונדל ויין היא מאוד גבוה, את צודקת, ויפה מאוד ששמת את שעלית על זה. וואלה, זה היה בסוגריים. דיברתי רבע שעה, רק בסוגריים, שום דבר לא. bref, c'est pas grave. Attends, qu'il n'y a הרבה זמן. Alors, postérieur, חלק האחורי של הכבד. אוקיי, אז זה היה ממש מתחת לכבד, בחלק הפוסטריור של הכבד, אז, ואנטריור של האינטרווינה קווה, יש לי את ה-right, left ומידל hepatic vein. זה השלוש ענפים שלא יודעת מי דיבר, מי דיברתי, זה השלוש ורדים שיוצאים מאינטרווינה קווה והם ממש מנה, ומעל הכבד יש לנו את האינפריור וסופריור פרניק ויין, זאת אומרת שזה הניקוז דם של השרעפת, אוקיי? מצטיים בגובה T8 בדרך כלל T7 ברייט אטריום, אוקיי? אז פה אנחנו רואים, אני אוהבת מאוד את ה... מה מסתיים ב-T8, T7? על מה אנחנו מדברים כבר שעה? על האינפריור ונקבה. נהיית לבד, יפה מאוד, כל הכבוד. אבל אם לא הייתי עולה, לא הייתי בשורים האלה. אז אני מאוד אוהבת את הציורים האלו. למה? כי זה נותן לנו ממש גבוהים של הפיצויים ואיפה זה הולך, ואני ממש אוהבת את הסשימלה. חיימות. רגע, אז אפשר רגע להחזיר לתמונה הקודמת? ברור. ורציתי לשאול, כי מצד אחד אנחנו מדברים על
סליידינג סרפייס, כאילו איפה זה נוגע, אבן הקווה, Ouais. נכון? מסביב מה מקיף את זה. אז אני מנסה להבין אם את נותנת את ההסבר על הכבד, מזה שהוא רק נוגע בו מאחורה, או מזה שהוא מנקז ממנו את הדם. אז אם כן, איפה זה קורה? אז גם וגם, היא גם בסליידינג סורפס, אז פה אנחנו בחלק הפוסטריורי, אז היינו פה בטריבוטרי, בענפים שלו, איפה הדם מתנקז כדי להגיע לאינפריור ונה קאבה. אז ראינו את הלומבר ויינס, את ה-right gonadal vein, את ה-right ו-left renal vein, את ה-right middle suprarenal vein. אוקיי? זה מתחת לכבד. אוקיי? מאחורי הכבד, בגובה של הכבד, יש שלוש טריבוטריס, שלוש ענפים, שמנקזים דם מהכבד ומגיעים בתוך האינפריור ונה קאבה. ומעל הכבד יש לנו את הניקוז דם של הפרניק, של השרעפת. אוקיי? אוקיי? שלא יודעת מי דיבר. נראה לי שכן, אבל לאט לאט. הכל טוב, הכל טוב. שבוע הבא נתראה, אם יש לכם שאלות, אני פה. מה זה פורטל ויין? פורטל ויין. פורטל ויין. פורטל ויין זה הניקוז של כל מערכת העיכול, אוקיי? של כל האזור של מערכת העיכול, לא רק של הצנרת, אלא גם של הבלוטות. זאת אומרת, פה אנחנו נכנסים את הטחול ואת הלבלב. מכניסים את הטחול ואת הלבלב. בגדול, מה שאנחנו מכניסים בתוך הגוף שלנו כאוכל, זה, אנחנו צריכים את כל הנוטרימנטים האלו, את כל הוויטמינים וזה, שאנחנו יכולים, שנספגים בתוך המערכת העיכול. נספגת בתוך המערכת העיכול, ואמרנו פעם שעברה, שהכבד הוא המפעל של הגוף. אז נספג בתוך המערכת העיכול, ואז נכנס בתוך הכבד, כדי שיהיה את מה שצריך לעשות, ואז הולך ללב, ואז הולך לכל הגוף. אוקיי? בגדול, הפורטל ויין זה 3 ורידים. בחלק הפוסטריורי של הלבלב, זה הספלניק ויין, זה האינפריור מזנטריק ויין, והסופריור מזנטריק ויין. הם מנקזים את כל הדם של המערכת העיכול, אוקיי? ב3 ורידים גדולים, והופכים לצינור אחד, שזה הפורטל ויין. אוקיי? הפורטל ויין נכנס בתוך הכבד, כל הדם של מערכת העיכול, כל הדם מנוקז, מתנקז בתוך הכבד. כל הדם של מערכת העיכול מתנקז בתוך הכבד. בגלל זה, באינפריור ונה קאבה, אין לנו ניקוז דם של מערכת העיכול. כי הכל הולך דרך הפורטל ויין. נכנס בתוך הכבד, הכבד עושה מה שהוא צריך לעשות, ואז הדם יוצא left, middle ו-right hepatic vein. ואז נכנס בתוך האינפריור ונה קאבה. אוקיי? אחרי סינון בעצם, בכבד? אחרי סינון, אחרי מטאבוליזם, אחרי, בגדול, כל מה שנספגת אחרי שאכלת, צריך לעבור שינויים, אוקיי? שקורה בתוך הכבד. ואז זה הולך בתוך הגוף, לאן שהוא צריך ללכת. כן? את יכולה אולי לחזור לאף אחד אחורה ולהראות לנו את המסלול של מה שדיברת עליו? על מה מדובר? על זה? כל הזרימה של הדם עכשיו, דרך הפורטל ויין? אוקיי. אכלתי, אני פה. attends 2 secondes כי אני רואה מה... אוקיי. אז, נכנס
אוכל בה קיבה. אתם יודעים מה? נעשה את זה חכם. הדבר היחיד שהקיבה נספג, הדבר היחיד שהקיבה סופגת, זה אלכוהול. אוקיי? בגלל זה אסור לשתות בלי לאכול. הדבר היחיד שהקיבה סופג זה אלכוהול. אוקיי? אז איך עושה? שתיתי כוס לא משנה. יין אדום טוב, טעים מאוד. מגיע בתוך הכבד. יש לנו התפקיד בתוך הקיבה. הקיבה סופגת, אוקיי? לוקחת את המולקולות של האלכוהול, אוקיי? ויוצאת ממנה, יוצאת דרך הוורידים. כל מה שיוצא מהאיבר יוצא דרך הוורידים, אוקיי? אז לא משנה איזה חלק מהוורידים. אנחנו פה רואים שכל הניקוז דם, פה החלק הגדול של הניקוז דם, זה בספלניק ויין, אוקיי? אז הדם שיצא, האלכוהול שנספג דרך הקיבה, נכנס בתוך הספלניק ויין, אוקיי? והספלניק ויין פוגשת את האינפריור מזנטריק ויין, אוקיי? הופכים לווריד אחד. הווריד הזאת פוגשת את הסופריור מזנטריק ויין, ושלושתם הופכים לפורטל ויין. הפורטל ויין נכנסת בתוך הכבד. בכבד, האלכוהול שלי עושה סוכר, עושה לא משנה, אוקיי? וכדי שאני ארגיש קצת מסטולה, וכזה, קצת כזה, כשהמוח שלי יהיה טוב, מה עושה הכבד? שולח את המולקולות בתוך האינפריור ונה קאבה. האינפריור ונה קאבה דרך ה-left, middle and right, hepatic vein, אוקיי? ואז הולך בתוך האינפריור ונה קאבה, בלב, ואז הולך בעורקים שלי, לאן שזה צריך ללכת, במוח, בשרירים, וגם במערכת העיכול. האם הבנתם? כי בדרך כלל אלכוהול זה דוגמה טובה. מדהים, מדהים. תודה, שרה. דה. ככה אתם גם יודעים מה זה הפיזיולוגיה של האלכוהול, פעם הבאה שאתם יוצאים, שזה עוד מעט. טוב, לא משנה. שרה, אז יש הפטיק פורטל ויין והפטיק ויין? אז כן. אז מה שמעניין אותי, אז אנחנו עוד לא הגענו למצב של הניקוז והספקת דם של הכבד, זה רק כללי, זה עדיין כללי, אוקיי? מה שמעניין אותי זה באמת איך עובד הפורטל ויין. אתם צריכים להבין כל אדם שמתנקזת ממערכת העיכול, וגם פה אנחנו מכניסים את הבלוטות, זאת אומרת לב וטחול, כל אדם הזה נכנס בתוך הכבד. ואז יוצא לסירקולציה הכללית, זאת אומרת האינפריור ונה קאבה. אוקיי? עכשיו עשינו אינפריור ונה קאבה, זאת אומרת... אוקיי, אז רק בכותרת, מה שמעביר את הדם מהכבד לוונה קאבה זה ההפטיק ויינס? ברור, כן, זה הניקוז של הכבד, כן. אוקיי. קיבלת 100 במבחן. ואדם שמגיע לאינפריור ונה קאבה, הוא תמיד יהיה מסונן כבר, אחרי שהוא עבר בכבד. אני צודקת? כן, attention. אדם שמגיע בתוך האינפריור ונה קאבה, מהכבד. כן? אתם צריכים לעשות את ההבדל בין מה שיש בתוך המערכת העיכול והאינפריור ונה קאבה. יש לנו סוג של שני מסלולים שונים, אוקיי? האינפריור ונה קאבה זה נגיד הניקוז דם של הלומבר, של הכליות, כאילו דרך כל זה, של הפסואס, של הקוואדרטוס לומבורום, אוקיי? זה הניקוז דם של כל הסטרוקטורה, אוקיי? של הסטרוקטורלי, אוקיי? הניקוז דם של מערכת העיכול נעשה דרך הפורטל ויין, שזה סירקולציה מוגבלת, לא, pas מוגבלת,
en parallèle, שזה מקבילה. מקבילה, pas מוגבלת, מקבילה, là, putain, ça rase. מקבילה, ואז כדי להיכנס בתוך הסירקולציה הגדולה, הדם הזה של הפורטל ויין נכנס בתוך הכבד, ואז בתוך האינטרוונה קווה. כן? לא? oui, peut-être, אולי. כן, אז יש בעצם גם את הדם שמגיע מהחלק הסטרוקטורלי, ואת החלק שמגיע מהכבד, שהוא מהמערכת העיכול, שהוא מסונן. יפה מאוד. יפה מאוד, נכון. שזה דם טוב, כן? שזה דם שאנחנו צריכים. כל מה שיש בתוך הפורטל ויין, ושנכנס בתוך האינטרוונה קווה דרך הכבד, אנחנו צריכים את זה. כי זה כל הנוטרימנטים, כל הגלוסיד, כל הפרוטאין, tous les vitamines שאנחנו צריכים כדי שהגוף שלנו יעבוד כמו שצריך, כן? זה לא רק פסולת, זה לא רק CO2. Comment on dit du CO2? Dioxyde de carbone? CO2, פחמן דו-חמצני. Voilà, exactement. Ok? Super vena cava. Putain, je vais pas avoir le temps. Bon. Zekal. Baktana. Ok, אני יכולה עוד, יש לכם עוד 10 דקות? טוב, אני יכולה למשוך קצת או חייבת לחתוך? אני בעד. כי אני לא רוצה, כי אם כבר אנחנו פה על 10 דקות... תישארי, אל תלכי, תישארי, אל תלכי. לא, אבל זה כאילו, זה בסדר, אנחנו מסיימים את זה ואז מסיימים את השיעור, דקה, on fait comme ça. כל השבוע חיכינו לך. אני מאמינה. אוקיי. supérieur vena cava. supérieur vena cava, היא מנקזת דם של כל הפרק גוף עליון, אוקיי? זה הברונקיוספליק ויין, אז ברקיוספליק ויין, אז ראינו את ברקיוספליק ויין, ברקיו זה לברה, זה הגפה העליונה, ספליק זה כל מה שקשור לראש ולגרון ולצבא, אוקיי? אז היא מנקזת דם מהברקיוספליק ויין ימין ושמאל, והזיגוס ויין. הזיגוס ויין, כבר שמענו את זה, כבר זה, אנחנו אמרנו שזה הניקוז דם, המסלול השני של גם פרק גוף תחתון. מתחילה במפגש בין הברקיוספליק ויין ימין ושמאל, ובגובה של הקונדרוקוסטל של L1, של צלע ראשונה בצד ימין. אוקיי? זאת אומרת, ממש מאחורי הקונדרוקוסטל של צלע ראשונה, יש לנו את המפגש של ה-right ולeft ברקיוספליק ויין, שמתחיל את הסופריור ונה קאבה. הסופריור ונה קאבה היא די מאוד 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 קצרה, אוקיי? מאוד קצרה, ברק. וזה ורטיקל. אז פה אנחנו... קצר או קצר? קצר. קצר. אוקיי. קצר. אז בואי אני אראה לך פה sur le dessin, אוקיי? אז פה יש לי את הברקיוספליק ימין, ברקיוספליק שמאל, אז ברקיוספליק ימין, ברקיוספליק שמאל, אז פה מתחיל את הסופריור ונה קאבה, שזה בגובה צלע ראשונה קונדרוקוסטל, זאת אומרת בחלק הקדמי, אוקיי? והוא די ורטיקל, והופ, זה הסופריור ונה קאבה. פה, זה כבר הלב. אוקיי? היא בעורר, אז פה אנחנו ממש במנובריום של הסטרנום, בצד ימין של המנובריום של הסטרנום. סליידינג סורפס, היא פוגשת הרבה דברים, אנחנו פה רואים שזה מאוד קצר. זה לא כמו האינטרוונה קאבה, שהיא כאילו מגובה בערך L4, L5 ועד T8. זה ארוך, זה לונג, אוקיי? פה אנחנו על צלע וחצי. C'est tout petit. בחלק האנטריורי יש לי את הפלורה. הפלורה, איזה פלורה? פלורה הימנית. יש לנו את הקונדרוקוסטל של צלע ראשונה וצלע שתיים. זה איפה בגובה הזה בצלע שתיים היא מסתיימת. תראי לנו בערך עם העכבר כזה, זה יותר קל להיות להבין. דקור, אוקיי, פרדון. כשאת אומרת בדיוק שם.
אתה לא רואה כי אין פה... אבל בערך, זה ייתן לנו בערך. לגיטימציה אחרי זה להבין. Mais pas de problème, אין בעיה, ברור, pas de souci. בוא נראה אם אין לי פה סופר ונקבה. לא, לא צריך להגזים על... לגיטימציה להבין זה מעולה. את סטודנטית, את אמורה, יש לך את הלגיטימציה להבין, לא? זה כאילו, זה ברור לי. אולי לא ברור לכם, אבל בטח. לגמרי. אוקיי. אז אנחנו פה. אמרנו שזה פה ברקיוספליק ימין, ברקיוספליק שמאל. פה זה ההתחלה של הסופריור ונה קאבה, אוקיי? ואז דונק פה זה הסוף, כי אנחנו כבר בתוך הלב. אז אנחנו פה בחלק האנטריורי, אוקיי? אז יש לנו את הפלורה. פלורה זה המעטפת של du poumon droit. ריאות. של הריאה הימנית, סליחה. של הריאה הימנית. למה? אז פה לא כתבתי לכם ימין, כי זה היה ברור לי, כי צד שמאל יש לי את האורטה, כן? אז יש לנו את הקונדרוקוסטל, 1 ו-2. למה 1 ו-2? אמרנו שזה פה מתחיל קונדרוקוסטל ראשון, ואמרנו שזה מאוד קצר. ויש לנו את המישור הפוסטריורי של הסטרנום, qui ממש די סופרפיציאל. בחלק הפוסטריורי, יש לי את האיליום של הרייט לונג. מה זה איליום? איליום זה הדלת, זה השער כניסה של האיבר. זה איפה שיש לי את הפרימרי ברונקי, את הפיצול של הטרחיה, איפה שנכנס בתוכה. את לברונש, שכחתי. הסימפונות. בדיוק, וואלה. ואז כאילו את כל הלימף נוד של הברונכיות, אוקיי? והסוף של האזיגוס ויין. פה אני באזיגוס ויין. בצד שמאל, ברור, מה יש לי? מה זה הדבר הזה? איזה חלק אנחנו? זה האורטה. הופה, יפה מאוד. אסנדינג האורטה, זה החלק הראשון של האורטה התורקלית. ובצד ימין, יש לי את הרייט פלורה, את הרייט פרניק נרב, אוקיי? ואת כל הפריקרדיקו פרניק וסל, זאת אומרת גם ארטר וגם ויין. סליידינג סורפס, אוקיי? למה, מה זה נחשב החלק הזה שהוא לפני הפיצול של האורטה והנקה? כאילו זה נראה שיש איזה חלק משותף כזה. אני לא מבינה על מה את מדברת. פה? על מה? כן. פה? כן. פה? זה החיבור. לא, אפילו לפני זה, כאילו מה מהלב עצמו עד כאילו קצת יותר למעלה. מהלב עצמו ועד למעלה? את זה? attends, voilà, regarde. là, את זה את מדברת? כן, לא. לא. אני לא יכולה להראות לך, אז זה בעייתי. אני יודעת שזה בעיה. זה בעיה. אני לא יודעת... כאילו החלק שיוצא, מעל איפה שכתוב אזיגוס. אוקיי, אזיגוס. כן, אז מעל זה ועד הפיצול. עד הפיצול. כן. סופריור ונקבה. וואלה. כל זה הסופריור ונקבה. אנחנו מדברים פה על החלק הקטן. אנחנו מדברים על החלק הקטן הזה. הבנתי. ריכוז דם של גפה עליונה ימין ושמאל וגם הראש, אוקיי? זה פה ההתחלה של הסופריור ונקבה, וזה פה הסוף. אמרנו שזה מאוד... זה tout petit. קצר. אוקיי. ואז מה שיוצא מצד ימין שלו, זה כבר לא סופריור ונקבה? זה נכנס, זה לא יוצא, זה כל הקטע. זה נכנס, זה פה לא יוצא. אני אהבתי את מי שדיבר, לא יודעת מי דיבר. ליון. ליון, תודה. ליון, זה שמדבר כל השיעור בערך. בגדול את צריכה להבין שיש רק חלק אחד, טריבוטריז אחד של הסופריור ונקבה, שזה האזיגוס סיסטם. אזיגוס ויין. אוקיי. יש לנו רק ויין אחד שישר נכנסת בתוך הסופריור ונקבה, זאת אומרת החלק הזה הקטן, זה רק
הזיגוז ואין. כי כל זה כבר ניקוז דם, זה הוספה ועוד ועוד ועוד. את יודעת מה? אני אסביר לך משהו אחר. בבית שלך, יש לך, אנחנו מדברים על צינור מים, אוקיי? צינורות מים. יש לך כניסת מים והוצאת מים, נכון? אוקיי? יש לך את הצינור הגדול, הראשי, שזה באמצע בכל האורך של הבניין, אוקיי? יש לנו אחד ראשי גדול, שזה על כל האורך של הבניין. מגיע לך מים מהברז, את רוצה לעשות לך קפה, את פותחת את המים של הברז, זה העורקים, אוקיי? המים מגיע עד הצורך שאת צריכה. מה שאת צריכה לעשות להכין לך קפה, המים נכנסת לך בתוך הבית, ומה היא עשתה? אז יש לנו את הצינור הגדול, אוקיי? ובכל קומה יש לנו ענפים, אוקיי? ואחרי זה בתוך הבית יש לנו ענפים, אחד למטבח, אחד לשירותים, אחד לאמבטיה הראשונה, אחד לאמבטיה השלישית, טה-טה-טה-טה-טה, אוקיי? הפילארות. זה העורקים. הוורידים זה ההפוך. השתמשתי במים הזה, ואז זה כאילו, אז הצינור מתחיל מהבית שלי, אוקיי? מהבית שלי, אוקיי? ואז כאילו לאט לאט מהדלת כניסה, ואז בתוך הצינור המרכזי של המים. הבנת? כן. אוקיי. פה אנחנו מדברים, עכשיו אנחנו מדברים בצינור המרכזי של הבניין, אוקיי? אנחנו מדברים בצינור המרכזי של הבניין. היא כבר אספה את כל המים של כל הדירות וכל החדרי באמבטיה וכל ואנחנו ממש כאילו פה בחלק האחרון של הבניין. אתה compris? קול. סופר. חיה טוב שיש 3 אמבטיות בבית. למה לא? למה לא? עדיף הרבה יותר. ככה לכל אחד אמבטיה, זה bien mieux. אוקיי, זה כבר laisse tomber. שלכם יום טוב, תהנו לכם. נתראה שבוע הבא בלייב, בשידור חי. הגיע הזמן. הללויה. מאוד מתרגשת. שתדעו שאני מאוד מתרגשת לראות אתכם, כי אני חושבת שהיה לנו התחלה מאוד מוזרה, ואני מאוד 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 שמחה ומתרגשת להכיר אתכם אחד אחד, לשים כאילו פרצופים על שמות, על קולות, אז אני מאוד שמחה. שלכם יום טוב, תהנו, נתראה שבוע הבא. תודה. תודה. ביי נשמות.